אובדן זיכרון, בלבול, חרדה, דיכאון, חוסר תקשורת. למחלת האלצהיימר, מחלה ניוונית של המוח, תסמינים רבים. אבחון מוקדם חשוב מאוד כדי לבלום את נזקיה של המחלה. כיצד מאבחנים אותה, מהם תסמיניה, ומדוע חשוב כל כך להגיע לבירור אצל רופא נוירולוג מיד עם הופעתם. על כך, בסרטון הבא. מהם התסמינים של דמנציה ושל מחלת האלצהיימר? אחת הבעיות העיקריות בהתחלת המחלה היא להבדיל בין ירידה בזיכרון שקורית לכולנו בהתאם לגיל, או הסימנים הראשונים של דמנציה ומחלת האלצהיימר. הסימנים הקוגניטיביים, הסימנים של תפקוד המוח, כוללים בהתחלה בעיות בזיכרון. ומה שנפגע הוא הזיכרון לטווח קצר. אנשים כל הזמן חוזרים על שאלות. לאן הולכים? מה עושים? איפה אנחנו? חוזרים על שאלות כל הזמן. סימן האזהרה השני הוא קושי במציאת מילים. בדרך כלל זה מתחיל ממילים יותר נדירות, אבל בהמשך מילים יותר פשוטות, שבן אדם משתמש בהן בחיי יום-יום, והבן אדם משתמש במין שיטה סיבובית כזאת, במקום המילה שחסרה, למשל, תן לי את הדבר הזה שאיתו כותבים, אם הוא שוכח את המילה של עת. דבר נוסף זה התמצאות במרחב. אם מישהו הולך לאיבוד, בעיקר באזור שהוא מכיר, בשכונה שלו, בסופרמרקט שלו, זה סימן אזהרה. ודבר רביעי זה שינוי באישיות. עולים עם התחלה של מחלת האלצהיימר, הרבה פעמים יש איזה שינוי באישיות שלהם, לרוב זו אישיות יותר חשדנית, יותר לא בוטחת באנשים. מחלה יש לה 3 שלבים. זהו השלב הראשון, שהבן אדם עדיין מתפקד, אבל מופיעים הסימנים האלה. השלב השני, שהוא כבר יותר קשה, זה שהבן אדם מאבד את העצמאות שלו. הוא כבר לא יכול ללכת, הוא הולך לאיבוד, הוא צריך שילכו איתו לכל מקום. הוא כבר מתקשה למצוא דברים בבית, הוא צריך עזרה בתפקודי יום-יום, בלהתרחץ, בלהתלבש. השלב השלישי הוא השלב הקשה ביותר. הוא השלב שבו המוח כבר לא מתפקד על תפקודים רגילים, תפקודים יומיומיים של כל אחד מאיתנו. אנשים שוכחים איך ללכת, אנשים שוכחים איך לשלוט על הסוגרים, ובשלב הזה הם צריכים באמת עזרה מאוד מאוד ניכרת בבית, והמחלה קשה מאוד, גם לחולה, אבל לבני המשפחה. איך אנחנו עושים הבחנה של מחלת האלצהיימר? הדבר הראשון זו בדיקת החולה על ידי הרופא, שמיעת האנמנזה, התיאור של מה שקורה לחולה. אנחנו עושים בדיקות של הזיכרון, ישנן בדיקות ברמות שונות, בדיקות שעושים במשרד, או בדיקות על ידי נוירופסיכולוגים, או בדיקות ממוחשבות. אנחנו שולחים לבדיקות, לצילומים, לבדיקות הדמיה של המוח, CT או MRI, אבל לצערנו אין לנו עדיין בדיקה כמו בדיקת דם, או צילום שיגיד שמדובר במחלת האלצהיימר. רוב הבדיקות נעשות כדי לשלול מחלות אחרות, הופעה של גידולים, דימומים, שטפי דם במוח, חוסרים של ויטמינים, של הורמונים או מחלות אחרות. וכאשר אנחנו רואים שאין שום דבר מהמחלות האלה, אנחנו יודעים ב-85-90% שאכן מדובר במחלת האלצהיימר. אנחנו מקווים שעם התקדמות המדע יוכנסו בדיקות שיהיו בדיקות סגוליות, ספציפיות למחלת האלצהיימר, כדי שנוכל להבחן אותה בשלב יותר מוקדם, וגם להציע טיפול או מניעה בשלב מוקדם.